טוב, בואו נדבר דוגרי. יש לנו את הרשתות החברתיות, יש לנו חשיפה ברילסים באינסטגרם, יש לנו את החשיפה בפייסבוק. דוגרי, אנשים שראו את הרילס שלכם באינסטגרם, בטיק טוק, אתם נעלמים, הלקוח, הליד, המתעניין הפוטנציאלי, מי שראה את הרילס שלכם, איפה הוא? איפה הוא? אין לנו פרטים שלו, אין לנו שום דבר עליו. אנחנו יכולים לפרסם, עד מחר ועד מחרתיים, ו10 שנים מעלים רילסים וסטוריס, ואיפה הלקוחות? גם היום אתם צריכים להיות נגישים, זמינים, הלקוחות, הלידים הפוטנציאליים, המתעניינים, אלה שרואים את הרילסים שלכם, זה כבר לא מה שהיה פעם. פעם בעיתון היו מפרסמים הודעה עם מספר טלפון, אנשים היו מתקשרים. היום אף אחד לא מתקשר. זאת אומרת, אם יש מישהו שהוא כבר נמצא בטלפונים שלהם והוא זמין בלחיצה בטלפון שלהם, הם יפנו אליו. כי לחילופין מישהו אחר שצריך שנייה לעצור את הרילס, מישהו להיכנס שנייה לפייסבוק, להתחיל לחפש איפה טלפון שלו להתקשר אליו. זו גישה מאוד קשה למשתמש, שהוא רגיל כבר שהכל לחיץ, שאפשר להקליק ויצירת הקשר כבר שם. לכן אתם חייבים להיות זמינים, אתם חייבים להיות נגישים וקליקבילים, ולקוח יכול למצוא אתכם בשנייה אחת ולא לחפש. אף אחד לא יחפש היום בעמוד שלכם בפייסבוק, זכר היה שם פעם משה אחד, עד שיחפש משה מאמן כושר כבר ימצא 80 משה אחרים. חשוב לי להגיד לכם שחשיפה היא לא שווה לאמון. היום אנשים באמת בזמן שהם נחים גוללים בטלפון, והם רואים כל הזמן 20 שניות של זה, 20 שניות של זה, 20 שניות של זה, גוללים. כל הזמן אנשים מתחלפים להם בעיניים, והחשיפה, היא לא שווה לאמון. ברגע שאתם נמצאים בטלפון שלהם, ואתם כל הזמן נגישים, ואתם מדברים איתם ברמה היומיומית, ואתם נגישים, האנשים יודעים שאתם שם, יש להם את מספר הטלפון שלכם. אתם בונים איזושהי אמינות. אתם בונים איזושהי אמינות שבן אדם בקלות. תראו, כשלי עולה איזושהי שאלה, כשיש לי משהו משבר בחיים. למשל, אני אתן דוגמה, יש איזו עורכת דין שיש לה קבוצת וואטסאפ, ואני נמצאת, אני לא יודעת איך התגלגלתי לקבוצה הזאת, היא כל היום מעלה תכנים. ולפעמים יש לי סוגיות משפטיות שמטרידות אותי, אוטומטית המוח שלי מעלה לי את התמונה של אותה עורכת דין. אני אומרת, וואלה, אולי אני אשאל אותה. זה מה שאנחנו רוצים לייצר. אנחנו רוצים לייצר את הנגישות הזאת, את הקליקביליות הזאת, שאפשר ללחוץ, והנה אתם שם. שלבן אדם יש כאב, לבן אדם יש בעיה, הוא חושב עליכם, ואתם כבר בתוך הטלפון שלהם. הרי בסוף לקוחות קונים ממי שנמצא בשגרה שלהם. אז קבוצה וקהילה בוואטסאפ היא הופכת בעצם בן אדם שרק התעניין בכם, בן אדם שהוא צפה, שהתעניין, שהביע איזשהו עניין, לפעמים לאנשים אפילו לא ברור שיש להם עניין, אבל משהו משך את העין, משהו בתת מודע התעורר, ואז הם מגלים שיש להם עניין. זה הופך את אותו בן אדם המתעניין לאיזשהו ליד פוטנציאלי עבורכם, ללקוח פוטנציאלי, וגם עבורו אתם כבר הפכתם להיות איזושהי אוטוריטה. בעצם הקבוצות בוואטסאפ, השיווק האורגני בקבוצות בוואטסאפ הופך את התקשורת, את הליד הקר, הוא הופך אותו לליד חם, הוא מחמם אותו ומקרב את הדרך ובונה את הגשר לסגירת העסקה. לסיכום, אני רוצה שאתם תעשו את השינוי מהמצב של לנסות להיראות למצב של לבנות קרבה.